שלום חברים, יש איתי פה את לירן כהן, בא לבקר. מתחילים בקפה, מכונה של 30,000 דולר. נתחיל עם איזה אייס מוקה ככה, ועוד מעט לירן יספר לכם על המסע שלו. קצת מסע, כן, שעוד לא נגמר, יש לציין, לא נגמר המסע. אנחנו מכינים את הקפה וכבר מתחילים, שווה לכם לחכות, עולים עוד מעט, תתכוננו. יאללה ביי, ביי בינתיים.